שלום למלי לישה אדרי, מעצבת פנים. שלום, שירה. שלום לעמיד דר, מאמן לעצמאים. שלום, שלום לך, שירה. למה צריך מעצבת פנים בשיפוץ? משפחה שמרכז העשייה שלה הוא המטבח. החלל ישקף את הנושא הזה. למה לשלם ליועץ פרטי כשאפשר לקבל ייעוץ בחינם בבנק? היועץ הפרטי יכול לתת לך שני מספרים שלעולם לא תראי בבנק, והמספרים החשובים ביותר. לבן אדם פרקטי כמוני, זה יכול להשפיע על המאזן החודשי בסוף החודש? בוודאי ובוודאי. ככה הלקוח חוסך גם זמן וגם כסף. בורסה זה משחק של ניהול סיכונים. כל סוחר מקצועי יודע בדיוק כמה הוא מסכן פר עסקה. בבנק אנחנו פוגשים איש מכירות שנמדד על זה שהוא ימכור כמה שיותר משכנתאות. זה לרגע לעצור את הרכבת של המחשבות של הבלגן ולראות במה אני רוצה לבחור. אז אני בוחרת לנסות.